خنزير إله جنزير حتى لو كان وزير. אדם כמו חבר הכנסת טיבי, שרק שבוע שעבר קרא כאן על הבימה לחיילי צה"ל, אנשים שמבצעים טבח עם, היה יושב בכלא לשנים ארוכות, או לכל הפחות היה מגורש מהמדינה הזו. תודה. וחבר הכנסת טיבי, אנחנו עוד נמחק לך את החיוך, ובסוף אנחנו נוציא מהכנסת. תודה רבה, אדוני. עלה לכאן חבר כנסת מתנחל, פשיסט. הדם על הידיים שלך ושל חבריך, אתה עולה פה ומאיים באופן חזירי על חברי הכנסת הערבים. אז ההתנהגות החזירית הזאת שלו, גם כמתנחל, גם כאחראי על הטבח, גם כמאיים על חברי הכנסת הערבים, מזכירה לי פתגם בערבית: כל חנזיר אילו ג'נזיר حتى لو كان وزير. כל חנזיר אילו ג'נזיר حتى لو كان وزير.